היי, אני דניאל פרנקל ממכבי תל אביב, בעלת אישי של 1.86 מטר, ואני מזמינה אתכם לאליפות ישראל שתהיה ב-30 ביוני וב-1 ביולי. אין מונדיאל באותו יום. כולכם מוזמנים לאליפות ישראל באתלטיקה 2010 שתתקיים ב-30 ביוני וב-1 ביולי. אין מונדיאל באותם תאריכים, כך שלא תפספסו כלום. בואו לעודד את כל האתלטים שלנו לשיאים ישראלים חדשים ושיאים אישיים.